בין בנימין ויגאל סגל, לדעתי הזוג שרגש מדינה שלמה, חגג את לפני 10 חודשים את הצעת הנישואים ואת יום הולדתו של בן במסיבת הנובה ב-7 באוקטובר. לצערנו הרב, הם נתקלו שם במחבלים הארורים, ושניהם נותרו ללא רגל ימין לאחר שהם נפצעו באורח קשה. למרות הכל, בסופ"ש האחרון הם הגשימו את החלום וחגגו את החתונה שלהם. ברגע מרגש במיוחד, מי שהכניס אותם לחופה הוא לא אחר מאשר הזמר שלומי שבת, שהקדיש להם גם את השיר בראשית עולם. בואו נראה קצת ממה שהיה שם, רגע ענק של ניצחון. את ירושלים. על ראש שמחתי. על ראש שמחתי. וואו, מצמרר. ואגב, הוא הצליח לשבור את הכוס עם הרגל עם הפרוטזה. התאמן על זה הרבה מאוד זמן, גם במחלקת השיקום. במחלקת השיקום הם גם התאמנו על הריקוד שלהם, על הריקוד סלו שלהם המשותף. תשמע, הם מדהימים. הם מדהימים והם כל כך מחזקים. אחרי כל מה שהם עברו, החיוך הזה והעתיד שהם הולכים לבנות ביחד, אין מילים לדבר כזה. בראיון גלי אמרה שהיא לא האמינה, היא הגיעה לבית החולים, והיא חשבה שהם כבר, הם די נפרדו כבר במסיבה, כי היא לא ראתה את בעלה היום, את בן. וברוך השם, ברגע שהיא ראתה אותו, היא אמרה שזה מה שנתן לה את התקווה להמשיך לחיות. והשניים יחד, מיטה ליד מיטה, נלחמו על החיים, וברוך השם, הם חגגים אותם. בצורה מרגשת ביותר שיכולה להיות.